למה אנשים מתקשים להאמין? אנשים אומרים לעצמם, מה, אתה באמת רוצה לספר לי שהפצ"רית ביודעין הלכה ופברקה סרטון כדי להאשים את חיילי כוח 100 שהם אנסו נוח'בות, ואחר כך פרסמה את זה, אתה באמת חושב, מה, אתה נפל? זה לא יכול להיות, לא יכול להיות. בני אדם רוצים יציבות בחיים שלהם, בני אדם רוצים איזשהו ממסד להישען עליו, קשה להם להכיל את זה, שהממסד שבעצם מנהל אותם, שאמור להיות האבא והאמא שלהם כביכול, להגן עליהם, לשמור עליהם, לטפל בהם, לקחת אחריות על מה שקורה ברשות הרבים פה ובמדינה, הוא בעצם נגדם. מה זה הסיפור של כוח 100 לעומת החיילים שנהרגו? זה אותו עניין. הסיפור שלה לעומת אמא אחת שעכשיו בוכה את הילד שלה, שלא נתנו, שנכנס ולא הופצץ ולא זה בשביל שחתמו על אזרחים חפים מפשע. ביקשו מפקדים בצה"ל לעשות מצור על אזור מסוים בעזה, בעיר עזה, ולשחרר את הלום הערבי למקום אחר, לא על כל תושבי עזה. היא אמרה, לא, יכול להיות שלא כולם יעזבו. היא לא מאפשרת להפעיל אמצעים בתוך המנהרות, כי אולי יש גם בתוך המנהרות אזרחים. זאת אומרת, והמשמעות של הדבר הזה, זה מאות הרוגים, רוב ההרוגים זה בגללה, זה בגלל הדבר הזה. ואתה מבין שלא אכפת לה. לא אכפת להם לעזאזל, לא אכפת להם. הם לא מפה. נקודת הייחוס שלהם זה לא עם ישראל, זה לא מדינת ישראל. כשהם מאשימים את מיקו, את מאיר, קוראים עליו בוץ, שגם הוא אנס, הם מייפים את עצמם, כן, גם אנחנו מבינים שאין יהודים ואין ערבים ואין זהויות לאומיות בכלל, ובכלל כל הלוחמים, גם מפה וגם מפה, זה קיצוניים, פראים שצריך לרסן אותם, והנה תראו, אנחנו הפצנו סרטון שזה גם אלה וגם אלה, זה אנחנו שהוצאנו את זה. אנחנו מהאום, אנחנו מהפרוגרס העולמי הגדול, חסר הזהויות, אנחנו מהנקודה הנאורה הזאת,